סמוך לנמל אשדוד, פעילים מאנונימוס ותנו לחיות לחיות, הקימו מיצג כדי להמחיש את הסבל וההתעללות שעוברים בעלי החיים, במשלוחם הארוך והמייסר, הישר מהשדות של אוסטרליה ועד המוות בישראל. ישראלים רבים לא יודעים בעצם שהבשר שהם אוכלים מגיע מהגלים וטלאים שעברו מסע עינויים מטורף של 3 שבועות מאוסטרליה ומאירופה לפה לישראל. ואנחנו כאן כדי להראות חלק קטן מתוך שרשרת העינויים הזאת, כדי שאנשים פשוט ידעו מה הם אוכלים. כל הזמן הזה הם מתבססים בתוך הצואה והשתל של עצמם, הם נמצאים בתוך עוניות ספקודת אפס מקום, הם מתים מרעב, מצמא, ממחלות, מחום. אלה מהם שחולים או גוססים הרבה פעמים פשוט נשלחים לים כשהם עדיין בחיים. לי בעצמי יצא לראות מספר פעמים פריקות. בדרך כלל הבעלי חיים האלה נורא נורא מפוחדים והם לא רוצים לצאת מהאונייה. עד כמה שרע להם שמה, החיים שלהם מהרגע שהם נולדו רק הולכים להיות יותר ויותר גרועים. מרביצים להם, אם זה עם אגרופים, עם דוקרנים, עם מקלות. יצא לי לראות עגל שסירב לזוז גם אחרי כל הדברים האלה, אז פשוט שברו לו את הזנב בכל מיני מוקדים שונים. טלאים שהם יותר קטנים ויותר קל להעיף אותם, פשוט העובדים נותנים להם בעיטות שמעיפות אותם לקצה השני של המשאית. וזה אפילו לא משהו שהוא חריג. השנה התקיים הדיון הראשון בבגץ, שבו סוף סוף המדינה מתעוררת ומבינה שהמשלוחים החיים הם התעללות שלא תורמת לשום צד, מלבד בעלי התאגידים שמנסים לחסוך בכספים. חודש קיבלנו איזשהו ניצחון ביניים מאוד מאוד משמח בקמפיין נגד משלוחים חיים, ובגץ הציעו צו על תנאי על המשלוחים החיים, שזה אומר שעכשיו חובת ההוכחה כבר לא עלינו, שבגץ תומך בנו, שבגץ מקבל את הטיעונים שלנו. אורי אריאל יכול בתור שר החקלאות להפסיק את אתרי היבוא למשלוחים החיים האלה ובעצם לעצור אותם. שר האוצר יכול להעלות את המכסים על המשלוחים החיים ובעצם להפסיק את התמריץ הכלכלי להתעללות שנוצר. ותכלס, אלה שיש להם הכי הרבה השפעה זה הציבור והצרכנים, פשוט להפסיק לממן את ההתעללות הזאת ולהפסיק לקחת בזה חלק. אף מדינה לא אסרה עדיין על המשלוחים החיים, ולכם יש את ההזדמנות לחתום על העצומה ולהפוך את ישראל למדינה הראשונה שמפסיקה את ההתעללות ואוסרת על המשלוחים החיים. התשובה שתספק אותנו בבגץ זה רק תשובה אחת וחד משמעית שמפסיקים את המשלוחים החיים. כחלון מנסה לצייר מיצג של הישגים לדיור הציבורי, כשהוא מדבר על רכישה של 1,000 דירות. הם נרכשו מכספי הדיור הציבורי, ממה שכסף שנכנס ממחירה של דירות, בעצם מכרו 5,000 דירות, קנו 1,000. לאחרונה חשפו השרים כחלון וגלנט את תוכניתם החדשה לדיור הציבורי. הגרלות ל-15,000 דירות במחיר למשתכן ברחבי הארץ. לטענתם, רוב הדירות המוזלות שיוגרלו הן באזורי ביקוש. קבוצת הלא נחמדים והלא נחמדות, יחד עם נאבקות הדיור הציבורי, חושבת שהתוכנית אינה נוצצת כמו שהיא נשמעת. לשיטתם זהו מהלך שממשיך את חיסולו של הדיור הציבורי, מתנער מאחריות המדינה לקורת גג, ובנוסף זהו תהליך שיוביל להפרטה. מה שכחלון רוצה לעשות זה להנפיק איגרות חוב באמצעות חברת עמידר, כדי לגייס 1 מיליארד שקלים, שלפי הערכות שלנו יביאו בסביבות ה-800 דירות בקושי. וזה גם תלוי איפה הם רוכשים. בעצם באזורי הביקוש לא רכשו שום דירה. לגייס אגרות חוב זה בעצם גם הייבוש. זה בעצם איזשהו מסאז' בדרך להפריט את הדיור הציבורי. ובעצם בגלל זה אנחנו כאן. מיליונים המדינה ויתרה ליזמים על מיסים כדי שיבנו. המדינה לא דרשה מהיזמים שום סוג של בנייה חברתית. הם מציגים את זה כפתרון חברתי. זה בעצם פתרון ליזמים. באותה מידה, לגישתי, כחלון לא סתם סרב להקציב תקציב לדיור הציבורי בתקציב המדינה, כי הוא בנה את אפשרויות הרווח של חברת עמידר ושל חברות ההון, כי חברות ההון מאוד מאוד רוצות שיקחו מהם כסף. ושיהיו חייבים להם, ושהם ירוויחו בעמלות ובריבית. מזה גם הבנקים מרוויחים נהדר. יש לנו כאן מערך שבו ייבשו את הדיור הציבורי, ומצד שני, וכך לא נאמר, הנה אני נענה למצוקה, אני מביא לכם 1 מיליארד שקל. זה שמהמיליארד שקל האלה יהיו כאלה שיחיו שנים בעושר ובעושר, ועומת זאת דיירי הדיור הציבורי לא ירוויחו מזה כלום, את זה גם ריקי הציגה.
ולכן המאבק הזה הוא יותר ממאבק של דיור ציבורי, הוא מאבק נגד מדיניות שמשמשת לא רק בדיור הציבורי. עכשיו, לגישתנו יש כאן פשוט תהליך של הפרטה. קודם כל, הפרטה היא לא רק מסירת נכסי ציבור. הפרטה היא קודם מסירת אחריות. זאת אומרת, המדינה מתנערת מאחריותה ומעבירה אותה החוצה. המעמד של עמידר כחברה ממשלתית, דרך אגב, הוא מאוד מאוד בעייתי. זו חברה שאין עליה שום פיקוח, שום שקיפות. עד היום אף אחד לא יודע איך היא מתקשרת עם נותני שירותים, למשל. כל חוקי המכרזים לא חלים עליה. זאת אומרת, זו חברה, וזו חברה שהדירקטוריון האחרון שלה הוא חלק גדול ממנו. אנשים שהגיעו מחברות ביטוח, כולל יושב ראש הדירקטוריון, ולגישתי לפחות, כל מה שהם עשו שנתיים, שלוש האחרונות, זה לבנות את הקרקע בשביל הגריפת הון, שלא לדבר על זה שעמידר מקבלת עמלה על כל דירה שהיא רוכשת, וזה לא ברור למה. זה לא ברור למה, כי היא אמורה להיות חברה של משרד השיכון. איך זה שאף פרשייה שלה מעולם לא נחקרה, והם ממשיכים לקבל אחריות? אני אזכיר לכם, בהתחדשות העירונית הם אמורים לקבל 5 מיליארד. בעוד שיש נגדם חשדות על מכירת מכרזים. זאת אומרת, וזה, בהתחדשות העירונית, זה ממש רק מכרזים, יזמים ובעלי אינטרסים. זה בידיים שלהם. וכאן יש חשש מאוד גדול. א', שיעלם הכסף. הדבר השני, עמידר גם מכרה דירות בשוק החופשי. הם מפחידים אותי. באמא שלי, אם יש מישהו שמפחיד אותי, יש עוד, אבל עמידר הפכו להיות זה. הם מצליחים איכשהו לגנוב, לעשוק, לתת להם עוד אחריות, זה להפקיד עוד פעם, עוד ועוד דיירים בידיים שלהם. והדבר האחרון שהוא מאוד חשוב, כל פעם כחלון מודיע על תוכנית. עוד לא ראינו תוכנית מסודרת. זאת אומרת, הוא מדבר. בסוף הוא יוציא ב5 דקות תוכנית שבה עמידר כן יקבלו. זאת אומרת, כל הבאגים וכל המלכודות יוכנסו לתוכנית בסוף, ואחת הדרישות גם צריכה להיות, לפני אישור של תוכנית מסוג זה, היא חייבת להיות מוצגת לציבור ולאפשר התנגדויות של ציבור. בעבר, השר גלנט התנגד לתוכנית בטענה שהמדינה צריכה לחזור לקחת אחריות. מה שקרה, עמידר המשיכו לפתח את התוכנית ולקדם אותה ביחד עם כחלון, הזיזו שר הצידה והמשיכו לקדם את התוכנית. כאילו מתנה ליום הדיור, יצא כחלון יום לפני בהודעה חגיגית שהוא הולך לבצע את המהלך הזה, הפעם בצורה קצת יותר מעודנת, בכאילו ערבות מדינה, 100 מיליון שקלים, כמו שאמרתי, ל10 שנים, הם ישלמו, ובעצם אותה תוכנית ממשיכה. משרד השיכון לא הגיב לתוכנית הזאת, בעצם השר גלנט מילא את פיו מים, אבל אפשר להגיד שאנחנו במשרד בלי שר. כאילו השר גלנט כבר לא שם את כל הביטחונות שלו בדיור. נפנינו שאלות לגלנט. שר השיכון הצהיר שהמשרד רכש 1,000 דירות לדיור הציבורי. באילו יישובים נקנו הדירות ומה הגודל הדירות שנקנו, כדי שנוכל לברר שזה באמת מתאים לצרכי הדיירים שממתינים. כמה מהן הוכלסו, כי אנחנו לא רואים את התור מתקצר. מהם הקריטריונים על פי הם נקנו הדירות? איזה חלק מסכום הקנייה הוא עובר לחברות המשכנות שביצעו את הקנייה בפועל? מדוע עמידר כחברה ממשלתית קיבלה בכלל תשלום על ביצוע הקנייה וחיפוש הדירות? זה עוד כסף שנזרק במקום להקדיש אותו לתקצוב הדיור הציבורי. ושאלנו על סגירת סניפים. זה התשובה, לא תשובה, של משרד השיכון. בהתאם לתנאי המכרז ולרכישת דירות למלאי דירות לנכים שהוציא משרד הבינוי והשיכון, החברות מתוגמלות בעמלה לכל דירה שהן קונות. תקמול זה מיועד לצורך כיסוי הוצאות תהליך הרכישה. אז למה שמשרד השיכון לא יעשה את תהליך הרכישה והחברות המשכנות לא יקבלו את הכסף הזה? מה זה הוצאות תהליך רכישה? משנת 2015 ועד היום נרכשו 1,005 דירות. אנחנו יודעים שהם אוהבים לחזור ולחזור ולתחון את זה שוב ושוב לטובת הדיור הציבורי, בעצם להוראת שר הבינוי והשיכון.
מתוך דירות אלו, 588 דירות כבר נמצאות בתוך מלאי הדירות, והן מאוכלסות או בשיפוץ למטרת אכלוס. למי, מה, איפה, לא יודעים. כלל הדירות שנקנו, אך עדיין לא נמסרו לידי המשרד, שוריינו לטובת משפחות אשר ראו את הדירות והסכימו לקבלן. לא שמענו עליהן. עוד אמרו, יצוין כי מלבד הדירות שנרכשו, משרד הבינוי והשיכון, הכלס עוד כ-600 דירות שעמדו שוממות. זה אני מזכירה שזה קרה רק בעקבות המאבק שחשף את הדירות הריקות, ורק אז החלו להכלס אותן, אחרת גם אותן לא היו מאכלסים. עמידר מחויבת על פי הנחיות והסכם, והסכם ניהול מול המשרד, לספק שירותים לדיירי הדיור הציבורי ולהחזיק פריסה רחבה של סניפים בהתאם לכמות הדיירים באזור. עמידר אף מציעה אתר אינטרנט חדש ושימושי לצר הרחבת שעות פעילות, מוקד שירות, שלא מתפקד כולנו יודעים, כך שלעתים אין צורך בהגעה לסניפים. אין תשובות, כל התשובות מעורפלות, אני לא בדיוק עונה, אני לא עונה איפה נקנו הדירות, אני לא עונה כמה חדרים נקנו, אני לא עונה אם הן מתאימות, ממש להיפטר מכם. אז זה קודם כל מראה שהם לחיצים, הם כן לחיצים, בואו נזכור שכחלון בא על הטיקט של הדיור, וצריך לתקוף אותו על הנושא הזה שהוא לא מצליח להביא את הפתרונות. אחד הטענות החשובות שאנחנו צריכים להרים כל הזמן זה ששיקום הדיור הציבורי בלעדיו לא יהיה פתרון למשבר הדיור, מכיוון שהוא יוציא עשרות אלפים של אנשים ואפילו יותר משוק השכירות. ודרך אגב, התפרסם היום נדמה לי שמחירי השכירות עלו ב-8%. תחשבו אם 100,000 איש יצאו משוק השכירות, מה יקרה? וזה אחד הדברים, לצד הדרישה לתקציב, תקצוב בתקציב המדינה, צריך להגיד גם את זה, כי זה הטיקט של כחלון. וצריך עכשיו להתחיל לחשוב מה אנחנו עושים הלאה, ובעצם אולי לקבל ממכם גם רעיונות, איך אתם רואים יכולת אולי לעצור את זה. כחלון הוא לא שר חברתי, וצריך לראות את זה, והוא, עוד שהוא נבחר, אני אמרתי, לכל החברים שלנו בדיור הציבורי שרצו להצביע בשביל כחלון, לכולם אמרתי, אל תסמכו, משום שיהיה יותר גרוע מאחרים, כי יש לו השקפה כזאת, הוא למד בכל האוניברסיטאות, ששם לומדים את הנאו-ליברליזם בחול, שם הוא למד, ועם זה הוא בא, וכל מה שהוא יודע זה דברים של השוק, ואין לו שום גישה חברתית ממשית. כל בקשות מידע שרוצים להעביר להם, לא שהמידה עושים טובה שהם בחלונים, אפשר להפציץ אותם בבקשות חופש מידע, ותוך חודש, והם יכולים לבקש להאריך בעוד חודש. לא, אין דבר, הם חייבים לענות, אם לא אפשר ללכת נגדם לעתירה של חופש מידע, ולהתיש אותם. דבר שני, כבר הרבה זמן לא סימנו את מנכ״ל המידר. הוא הרי זה שהביא אותו עם ההיסטוריה הניהולית שלו והיזמית שלו וכל האחר שהוא עשה בעבר, בשביל להניג את כל ההליך הזה. אני חושבת שרובן קפלן, הזנחנו אותו תקופה מאוד ארוכה, והגיע הזמן להחזיר אותו לכותרות, ולהתחיל להתבעט על האנשים האלה. ברגע שיהיה גם מידע פלילי, אז תקשורת תתחיל באמת להיכנס לעניין במלוא כוחה, וככל שיהיה יותר מידע, גם יהיה אפשר, זאת אומרת, מבחינת המיקוד בתקשורת, הנושא הזה יצוף ויצוף ויצוף, כי איפה שיש שחיתות, התקשורת לא יורדת. אני חושבת שצריך להעלות איזושהי דרישה למשרד לאיזושהי שקיפות בעניין הקצאת הקרקעות, קרקעות מדינה לפרויקטים, מי מקבל את הפרויקטים האלה, ולראות עד כמה באמת המדינה באיזה מעגל סגור עם עצמה שומרת את הקרקעות האלה שהן בעצם של כולנו למקורבים שלה. כמו שראינו את עניין המחירה של הדירות למקורבים, עכשיו אנחנו כבר מדברים על הכסף הגדול, אם הכסף הגדול נמצא בקרקע, אז כרגע מה שקורה זה שהמדינה מקצה קרקעות לפרויקטים של התחדשות עירונית, לא למען הציבור כולו, אלא למען היזמים. ואם המידר היא זאת שבעצם תנהל את הפרויקטים האלה, אז הקשר הזה עוד יותר הדוק, ובאמת צריך לעשות שם איזה הפרדה ולראות בעצם איך התהליך מתבצע כשחברה ממשלתית ניגשת למכרז ממשלתי. אני אפילו לא ברשימות המתנה ולא יהיה גם.
אני במאי הבא כנראה ברחוב מחדש. בכל זאת אני אומרת לעלות רמה. אנחנו שומעים כאן באמת על שחיתויות, על כספים נעלמים, על הרבה צללים, על הרבה מנעמים שאין לנו אפילו נגישות למידע לגביהם. וזו שחיתות כשלעצמה גם. להקים גוף מפקח מאיתנו, פשוט לעקוב אחרי דברים, לא להניח, לא בפייסבוק, ממש פיזית, לגשת למקומות, למשרדים, לדרוש מידע. לדרוש אפילו דרך בגץ אם צריך, להגיש קובלנה, להגיש תביעה, לקבלת מידע, שקיפות, מידע מדויק, איפה נמצא ומה נמצא, בשם העם, כי זה גזל, שנעשה כלפי העם. כן, גזל קרקעות, גזל מכרזים, גזל כסף מהקופה הציבורית, ושום דבר מזה לא מגיע לנו, אלינו, אלא דיירים, אלה שאמורים לקבל דירות. אני רוצה להגיד שיש לנו פה שני קווים מקבילים שאנחנו צריכים לחשוב על שניהם. אחד, כמה שיותר נלכלך על עמידר, כמה שיותר נחשוף פרשיות של עמידר, לכך לא נהיה יותר קשה להעביר את התוכנית שלו, כי עמידר היא חלק מהתוכנית שלו. ובאנו הנה לדבר על התוכנית של כחלון, לא סתם על עמידר. המאבק צריך להתמקד בטענה, אנחנו לא נסכים להפרטה של הדיור הציבורי, אנחנו לא מסכים שהמדינה תתנער מאחריותה, אנחנו דורשים משר האוצר להקציב כסף יהודי משמעותי לרכישת כמות מספקת של דירות בתקציב המדינה ולא על ידי חוב. הילד שקד, אנחנו נהיה פה כל שבוע, כל שבוע ביום חמישי, עד שהוטופל המקרה של מוטי לייבל, לורי שפטום וצביקה זר לחלופת מעצר הוגנת. תוך הסתייגות ממעשיהם, מחו פעילות ופעילים נגד מעצרם הממושך עד תום ההליכים של מי שכונו לוחמי הסחר בילדים. על פי כתב האישום, השלושה, לורי שם טוב, מוטי לייבל וצביקה זר, הטילו אימה על עובדות סוציאליות, שוטרים ושופטים, על ידי השמצות והשפלות חסרות תקדים וסחיטה באיומים. לורי שם טוב היא אישה שדורשת צדק. אולי הדרך שלה אני לא פתועה, היא כופרת בזה. אבל בואו נצא מנקודת הנחה שהיא כתבה את כל הגסויות על השופטים. מכאן עד לכלוא אותם חצי שנה ללא החלטה שיפוטית. לורי ומוטי שבאו לעזור לאנשים חלשים, אמהות שמפורקות, שהתברק להם הנשמה בשנייה הראשונה שהוציאו להם את הילדים מהבית. הוא העדיף דבר אחד לעשות בחיים שלו, לטפל ברווחה, לטפל בילדים שנלקחים מההורים, מאמא, מאבא, לטפל רק בזה. הם רוצים אותי בפנים, אוקיי? הם רוצים לסתום את הפה לכל מי שקם וצועק נגד המדינה, המלך הוא עירום, סותמים לו את הפה, שמים אותו בפנים, תופרים לו תיקים. זה מה שהמדינה יודעת לעשות, במקום לתקן את עצמה, היא יודעת לסתום את הפה לאנשים. הוא יושב שישה חודשים, הייתי אומר על לא עוול בכפו. בלי משפט, בלי כלום, עד מתי יחזיקו אותו? היא עברה לבידוד למשך 7 ימים, ומהבידוד מיד היא עברה להפרדה, היא נמצאת בהפרדה בתנאים מאוד מאוד קשים. היא בעצם נמצאת בחדר של 2 מטר על 2 מטר, בלי חלון, בחום אימים, היא לא מקבלת ביקורים, היא לא יכולה להוציא טלפונים, בעצם היא מנותקת מהעולם ומכולם. מצבה הגופני והנפשי מאוד לא טוב. לטענת עורך הדין של לורי שם טוב, ההחלטה להאריך את מעצרם נעשתה באופן לא תקין מבלי שנידונו חלופות מעצר. פה באנו להילחם כרגע על משפט צודק, על חלופת מעצר שיצאו החוצה. כמו שהתחלנו בפתח תקווה, אנחנו נשב פה עוד פעם ועוד פעם. זה לא רק המקרה הזה של פעילי הרווחה כרגע, זה קשור לכל הפעילים החברתיים. תחשבו מה ההבדל, מחר יכולים להכניס אתכם לכלא וזהו, אין לכם אוויר. ומסוכן, וכבר יצא לי כמה פעמים שכמעט נדרסתי שם עם חברות שלי. לא אכפת להם, הילדים שלנו הם מספרים, הם הולכו לפי שם משפחה, הם הולכים לפי אזור מגורים. בניין המועצה המקומית בית ג'אן, 25 מדרגות,
חייבים אנשים לעלות בכדי להגיע למחלקת שירותים חברתיים בבית ג'אן. אני חושב על זנות כדבר שצריך להיות חוקי. כך נוצר מצב שהייתי צריכה להוציא אותו בעצם מהמסגרת שהוא מכיר, מהחברים שלו. הכתבות האלו הופקו על ידי עובדים סוציאליים. הן עוסקות בעוני, בקשישים, בהתמכרויות, בנוער בסיכון, בזנות ובתופעות חברתיות נוספות. גם אם הנושאים הללו בחלקם מטופלים על ידי התקשורת, הכתבות שם לא בהכרח מקדמות שינוי או תיקון המצב. סוכני השינוי שבשטח, העובדים הסוציאליים, לא פעם נעדרים מהסיפור התקשורתי ונמצאים מחוץ לאריזה החדשותית והנוצצת שנועדה לקדם רייטינג. העובדים הסוציאליים נמצאים בדרך כלל כצופים בנושא הזה, הם לא פעילים בנושא הזה. מרביתם לא מעורבים בנושא של מדיה, לא מעורבים בהפקה של כתבות קהילתיות. הם מיומנים מאוד בשיטות של עבודה קבוצתית, של עבודה עם יחידים ועבודה קהילתית, אבל הם לא משתמשים במדיה כאמצעי לשינוי חברתי. אמנון, מרצה בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, יזם את הקורס שיווק חברתי ומדיה בעבודה סוציאלית המיועד לעובדים סוציאליים. הקורס עוסק בהיבט של עבודה קהילתית, מנהיגות ושינוי מדיניות ונוגע לכלל העובדים הסוציאליים. המטרה העיקרית בסופו של דבר היא להקנות לסטודנטים יכולת להפיק בכוחות עצמם כתבה. היום אנחנו בעידן של הפייסבוק, אנשים לא כל כך קוראים. הם רוצים לראות, הם רוצים להתרגש, הם רוצים לשמוע, הם רוצים אקשן. מוסטפה, עובד סוציאלי, הפיק במסגרת הקורס כתבה שעוסקת בתופעת הירי כאות שמחה בחתונות בחברה הערבית. אני רוצה גם להביא את הקול של האוכלוסייה שממנה אני מגיע, להביא כתבות אחרות, לשווק משהו אחר. בכללי, בתור עובדת סוציאלית, זה פשוט לא עלה לי למיינד בכלל העניין של לעבוד עם מצלמות או באמת לצלם את הסיטואציה שאני רואה. זה משהו שפשוט לא הכרתי ולא התנסיתי בו, וכיום אני רואה בו כלי חשוב. המיוחד בקורס הוא שילוב בין גישות לשינוי ושיווק חברתי, יחד עם הפקת כתבות וסרטונים קצרים ויישומם באתרים חברתיים. בכיתה נלמדים שלבים בפיתוח הכתבות, החל מהרעיון, דרך התחקיר, צילום, עריכה ועד בניית אתרים. הסטודנטים מתחלקים לצוותים המכינים כתבות בנושאים של רווחה ושינוי קהילתי, ועומדים לרשותם ציוד צילום, הקלטה ועריכה. אמנון, יחד עם רנה סמן ג'וברן, מתאם את הקורס, מתדרכים סטודנטים גם באופן פרטני. לקראת סיום הקורס, לכל צוות יש כתבה שהכין, והיא מוכנה לשידור, להפצה ולדיאלוג באתרים החברתיים. אני חושב שזה מאוד, מאוד חשוב שאני, כעובד סוציאלי, שאני בא לצלם עם מיקרופון, עם המצלמה, עם שאלות ברורות, ספציפיות, שולט בחומר, יודע מה נשאל, יודע מה אני הולך לשאול, יודע להתמודד עם השאלות שישאלו. זה מראה על רצינות. היה לנו גם כל מיני התנסויות בזה, זאת אומרת, צילמתי כבר איזושהי כתבה, ואז הצגנו אותה בכיתה ואמרו מה הטעויות, איך עדיף לצלם את זה יותר טוב. דיברו איתנו על איך לצלם, איפה המרואיין צריך לשבת, איפה המראיין צריך לשבת. שותפה נוספת לקורס היא הטלוויזיה החברתית, שהעבירה חלק מהשיעורים בנושאי צילום ועריכה, והיוותה דוגמה למודל של עיתונות עצמאית, המחוברת בנשמתה לאקטיביזם ולשינוי חברתי. במהלך הקורס הפיקו הסטודנטים מגוון כתבות בתחומי הרווחה והקהילה. עצם זה שהם כל יום חוות התעללות וטראומה, וחוסר שליטה מוחלט, בחיים שלהם, בגוף שלהם, ברגש שלהם, אומר שהם זקוקות למערכות הגנה. יש חוק חינוך חובה, ופותחים את הילדים מגיל 3, בואו פעם לכם כולם בחינה, אבל שאין מספיק מבנים, אז רגע, חכו, זה בא לחשבון ילדים. הידע מהשטח, ממקור ראשון, שנמצא בידיהם של העובדים הסוציאליים, היה צריך להפוך אותם למחוזרים על ידי התקשורת בדיווחים חברתיים. הרי נוכחותם כבר הוכיחה כי היא יכולה להעצים היבטים חשובים של מנהיגות ושינוי חברתי. אין ספק שמתן כלים לעובדים סוציאליים כדי שיפיקו בעצמם את הכתבות ללא תיווך של גופי התקשורת ותוך הישענות על הרשתות החברתיות, הוא עצמו שינוי חברתי. חלק מהסטודנטים מציינים בסיום הקורס שהם מעוניינים להמשיך בתהליכים האלה. מתוך הניסיון שלנו, חלק מהסטודנטים אכן עושים שימוש
בעבודה שלהם לאחר סיום הקורס. למדתי איך לא לפגוע, למדתי איך לשדר אמפתיה. היו דברים שקצת זרים, אבל היה תענוג להביא את הדברים המאוד זרים ולחדור אותם לעבודה סוציאלית, וכדי שהם באמת ישמשו למטרה של, של שיווק חברתי, סיווג קהילתי, ולקדם שינויים בחברה.